התחלת? שלוש, ארבע, ו... הנה, עכשיו זה מסוכן. היית, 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 היית. וואי, רביי, זה עם חצים. וואי. וואי, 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 וואי. אה, מגניב. וואי, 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 וואי. זה מצחיק, אל תראה את זה. זה מטריד. אה, לא, רגע, רגע. איך לא קיבלתי את הגמר, גם אני. טוב, אני מורד איתי אותך. זה מוזר, זה רוטט. יש כאן, אנחנו לבד בבית, נכון? כן, נראה לי. אחרת, נראה לך איך הוא היה מרשה לנו לשים סקרימו. אה, קיבלת כוכב. אני לא הצלחתי, כמובן, איך אפשר לקבל כוכב? זה לא בעיה. אה, גאונות. מה? עשיתי כפול שמונה בלי שום דבר מיוחד. וואי, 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 וואי. גמור. לא מטריד. עושים רבנג' מאוד. היה, שם כסור. תתקרבו. הוא מזיז אותי. נשאר על כפול שמונה. עכשיו אני לא נשאר על כפול שמונה. אחרי זה אני בא, איתי. אין בעיה. אני כולה רציתי לעשות את הקטע של החצים פה. קצה אדיר. אה, גאונות. זה בלעד, זה בלעד. רגע. חכה, שזה יתן את זה. יופי.